הולדת היום, יום הולדת. אני זה אמא יחד אותו. היום יום הולדת, יום יום הולדת. רגע, רגע, לפני שאתה מחבא תגיד לי שאני אסריט אותך. יאללה, תכף אין לך. שלוש, לא פורח היום יום הולדת. מצלם. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ben. Happy birthday Ima to you. Hip hip. Hey. Hip hip. Hey. Hip hip. Ole. Matani. Matani. איפה שיר? אני יכול את הלאביור. אני יכול את הלאביור. את זה? מה זה? מה זה? אם הוא ישרוט. לא, לא, לא את המורתי. חתול הזה? הוא שורק רק את אבא. זה ליום הולדת שלי, בן. למה אין משחר?